הגענו לבית פה, ראינו שיש פה נזילה באסלה. עכשיו אנחנו צריכים לפתור את הבעיה בנזילה באסלה, אנחנו צריכים לפתוח את המכל. המכל הוא מדגם טסה. לפתור את הבעיה הזאת אנחנו צריכים לפתוח את המכסה של המכל ולראות מה קורה בפנים. אוקיי, אז אנחנו פותחים את המכסה של המכל בצורה כזאת, מושכים. ברגע שפתחנו את המכסה, לקחנו מברג, פתחנו את הברגים, ואנחנו רוצים, ואחרי שפתחנו את הברגים יש פה שתי סגירות כאלה, אפורות, אנחנו פותחים אותם, מושכים את הלחצן החוצה ומסתכלים מה שיש בפנים. אפשר לראות שהמצוף עצמו לא הגיע פה לאוברפלואו. אם היה מגיע לפה היה לנו נזילה רצינית לתוך האסלה. עכשיו בשביל להחליף גומיה במכל, בדגם הזה, אנחנו צריכים לפתוח את המכל, להוציא את המנגנון החוצה. בצורה כזאת אנחנו מוציאים את המנגנון החוצה, מורידים את המים ודוחפים את כל המנגנון שמאלה, לשם. מוציאים את המנגנון הזה החוצה. אנחנו רואים את הגומיה. רואים שיש בגומיה לפעמים יש לה אבנית ויש לה בורות של אוויר ואנחנו חייבים להחליף אותה כי זה גורם לנזילה. ברגע שיש לה בורות ואבנית היא כנראה עושה את הנזילה. לוקחים גומיה חדשה מהתיק, שמים את הגומיה פה במקום איפה שהוצאנו את הגומיה הישנה, מנקים טוב טוב, רואים שיש פה הרבה לכלוך בתוך המכל ויש במכל גם תושבת. לפעמים יש בעיה בתושבת הזאת. יש פה גומיה, אנחנו מחליפים אותה. אם יש בעיה בתושבת, אנחנו מחליפים את הגומיה הזאת שנמצאת פה. שמים את התושבת בצורה כזאת, מניחים אותה לכיוון הקור. ככה יושבת בפנים, אפשר לראות, ומכניסים את המנגנון בצורה כזאת. נשים אותו לתוך התושבת. ודוחפים את המנגנון שיתפס מאחורי הדבר הזה, מאחורי הפלסטיק. רואים שהמנגנון יושב כמו שצריך במקום, יציב, עובד. לוקחים את הפאנל השקוף, זה נקרא פאנל שקוף, ומנופים. מכניסים אותם למקום שהשן הזאת נכנסת לאדום והשן הכחולה הזאת נכנסת לשחור פה. מכוונים טוב, מניחים, רואים לפני שנועלים את האפורים, רואים שזה מתפקד ועובד, שניהם נלחצים, ואז סוגרים את האפורים האלה. לוקחים את המסגרת של הלחצן בניגר מהדגם הזה, ושמים אותם בריבועים פה, את הכחול פה, את האדום פה. מכוונים טוב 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 וסוגרים. אחרי שסגרנו את הפאנל הזה צריך לבדוק שהלחצנים לא לחוצים, שיהיה טיפה רווח כזה. לוקחים את המסגרת ופשוט שמים אותה במקום. וזהו, פה סיימנו את התיקון.